אנחנו נמצאים? מה השם שלך? יעקב. אל תסתכל על יעקב. יעקב, למה אתה בעצם נמצא כאן בבניין של עמותת שפר? למה הגעת לכאן, לעמותת רעות? למה הגעת לפה? גל אמרה לך לבוא? לבוא, כן. הבנתי. וכמה זמן אתה חסוי? 7.5 שנים. 7.5 שנים? יש לך משפחה? אין. אין לך משפחה? אף אחד, לא אחים, לא אחיות, לא הורים, לא ילדים, כלום? בני דודים, בני דודות יהיה, אבל אין כבר קשר בגלל הפטרופוס. מה, בגלל הפטרופוס אתם בקשר? לא, איך אתה מרוצה אתה שפר עם הפטרופוסים שלך? לא, אני קרן לטיפול בחסויים. הקרן לטיפול בחסויים? בבאר שבע, כן. בבאר שבע? אז אתה לא קשור לעמותת שפר? לא. לא. אני גר באשדוד, כן. אבל... איך הגעת לכאן? באוטובוס. לבד נסעת? כן. לבד. אני בן אדם עצמאי. כן. כן, אתה עובד? לא עובד, אסור לעבוד. אסור לך לעבוד. והיה לך... עבודה פיזית אסור. כן. מה היה? היה לך, לפני שהגעת לקרן לחסויים, היה לך בית, היה לך עבודה, היה לך מה, היה לך כסף בבנק? קצבה בבנק, כסף. קצבה של כמה? של... 3,000 ומשהו, עכשיו 4,115 שקל. וכמה אתה יכול להשתמש מתוך הכסף הזה? כמה נותנים לך? הוא כל שבוע 350 שקל. שבוע 350, אתה צריך ללכת לבנק להוציא את זה? כן, אני כל יום ראשון לבד נוצא לבנק, מקבל כסף. הבנתי, ואתה גר בשכירות? עמיגור. בעמיגור, דירת עמיגור. הבנתי. וכל התשלומים מי משלם? אפוטרופוס. אפוטרופוס משלם, ארנונה, חשמל, מים, הכל? כן. מה התלונות שלך נגד הקרן לחסויים? על מה אתה מתלונן עליהם? אני רציתי לבטל מהאפוטרופוס. למה? בגלל שאני בן אדם עצמאי, בשביל מה אני צריך אפוטרופוס אם אני בן אדם עצמאי? הם לא דואגים לך, הקרן לחסויים, הם לא דואגים לך? בכלל לא. הם באים לבקר אותך, בא עובדת סוציאלית או מישהו בא לבקר אותך מדי פעם? לפעמים באים לכמה דקות והולכים. לא חצי שעה? לא. פעם בכמה זמן הם באים בערך? פעם בשנה. פעם בשנה בא אליך מישהו מהקרן? כן. פעם בשנה באים לבקר אותך? כן. ובשביל זה הם לוקחים לך את כל הכסף ונותנים לך 350 שקל בשבוע? כן, אני מבקש מהם, אני הרבה פעמים ביקשתי אחרי מנקה בית. אתה ביקשת איזושהי עזרה מהם? בקשן, נקו לו את הבית. מי מנקה לך את הבית? מי מנקה לך עכשיו את הבית? אף אחד. אני ביקשתי או מנקה או מנקה או מתאפל. הם לא נותנים מה אמור לך? ולא נותנים את זה. מה אמור לך? מנקים לך את הבית? מנקים אותו? לא, מנקה לבד. מנקה לבד, אז גם ניקיון. מי מבשל לך? מה אתה אוכל? אני יכול קצת לבשל. אתה יודע קצת לבשל ואתה מסתדר, מדליק, גז, מבשל, הכל? כן. מה אתה אוכל כל יום? בבוקר, כשאתה קם, מה אתה עושה? אוכל חלבי. כן. אתה מבשל לך ארוחות חמות גם? לא. הוא לא אוכל הרבה. פלמיני. הבנתי. פלמיני זה עם בשר. כן. מוכן. כן, מוכן. אתה מחמם לך? כן. אני מבשל את זה. הכסף שנותנים לך מספיק לך למשהו? אתה כל החיים שלך, אתה עבדת? כל החיים שלי, אתה היית עובד? קצת הייתי, עבדתי, אבל אין לי כוח לקום ולעבוד בבוקר. יותר טוב שיחזירו כל הקצבה, הכסף שלי. מה אתה עושה? אם בוא נגיד ויורידו לך את האפוטרופוס ויחזירו לך, אתה כל חודש תקבל, כמה כסף תקבל?
4,115 שקל. אני לא בא לבדוק אותך, לראות מה איתך, אתה אומר פעם בשנה באים לבקר אותך. כן. גם אם עושה הכל, כן. אבל את הכסף, כן. רק תביא לנו את הכסף, כן. הכסף עושה הכל, תביא לנו את הכסף. הם מביאים לי... מה? מנקה. הם מביאים לך מנקה? פעם בכמה זמן? פעם בשנה. פעם בשנה? פעם בשנה מביאים לך מנקה? כן. בשנה? ב-12 חודשים פעם אחת? כן. הם זורקים כל הדברים שלי, כמו ש... מה שאתה עושה והלכלוך זה פעם בשנה הם עושים באים, עושים ניקיון כללי והולכים? כן, כמו ש... הוא אמר שזרקו לו את התנור שלו, הוא אמר שזרקו לו תנור שהוא עובד, שזרקו לו פרמוטין. אתה נראה, קשה לו לנקות במשך השנה, אז הוא אוסף דברים ומתאסף לכלוך, הם באים. אבל הוא אמר שזה עבד. הם באים וזורקים אותו. כן. הם לוכלך, במקום הילד לנקות את זה, הם פשוט זורקים, אני ראיתי את זה. כן. אנחנו עזרנו לא מעט אנשים במצב שלו, לנקות הבתים והכל. ראינו איך עושים. זה מלוכלך מדי לטעמה, הם לא יתאמצו לנקות, הם פשוט יזרקו את זה. אחרי מנקה בית, היא שקרנית, אני אגיד לך. שקרנית, למה? כן. כי מבטיחה לי שאחרי מנקה בית תבוא מטפל, שתשלח מטפל. אני לא רואה לא מטפל, לא מנקה. אפילו פעמיים בשבוע, אני לא רואה. מי זאת שמטפלת לך, איך קוראים לך? מטפל? לא, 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 זו שבקרן לחסויים שאומרת לך, מבטיחה לך כל הזמן, מי זאת? אפוטרופוס, דקלה. דקלה? דקלה ססון. דקלה ססון, מאיפה? מבאר שבע? מבאר שבע, מקרן לטיפול בחסויים. אם אתם רוצים, אני יכול לתת מספר טלפון שלך. אתה זוכר אותו בעתת הטלפון שלה? כן. מה המספר? 08-665-2-0-5-1. עכשיו אני רואה שיש לך רעידות בגוף, אולי זה מהכדורים שאתה לוקח? כן. כן? זה בסדר. זה בסדר? כן. ומה אתה עושה כל היום? איפה אתה מסתובב? יש איזה מועדונית, איזה מקום שאתה הולך לשם? אין, אני כל הזמן, בגלל שחסר לי כסף מאוד, אני כל הזמן מבקש מאנשים צדיקים. אתה מבקש נדבות מאנשים? תזכו במצוות, אני אומר. כל היום, כן. למה? כי הכסף ש-350 לא מספיק לך לכל השבוע? לא, ברור שלא. אתה לא מעשן, נכון? אני גם מעשן, כן. מעשן? כן. כן. טוב. עכשיו אתה מתרחץ והכל, כן? אני מתרחץ, כן. אני רואה שאתה לובש חולצה מסודרת, מכופתרת. מי מכפתר לך את החולצה? אתה לבד? אתה לובש הכל לבד, מסתדר הכל לבד? כן. כביסה מי עושה לך? כביסה... מדריכה באה אליי פעמיים בשבוע, קצת עוזרת רק ב... מי זאת המדריכה? המדריכה מאיפה היא? מהקרן לחסויים המדריכה? מדיור מוגן. מדיור מוגן. אפילו לא שייך לקרן לחסויים. אז היא באה פעמיים בשבוע, עושה לך כביסה? כן. כן. רק כביסה היא עושה לך? כן. שום דבר אחר לא? היית רוצה לצאת מהאפוטרופוסות שלהם בשביל שתוכל לחיות כמו בן אדם? רציתי, כן, רציתי מאוד שיעזרו לי בזה. אבל זה בלתי אפשרי, מוטי, ברגע שהוא חולה זה מקרה אבוד. המחלה הזאת עושה, הוא מתפקד, אנחנו רואים את זה. הוא עושה הכל, הוא צריך לקבץ נדבות בשעה שהם לוקחים לו את הכסף בשביל לבוא אליו פעם ושונה לכמה דקות. נבלות. יעקב, תודה רבה לך. תודה. תודה.